יוחנן י' ט'. אז לקח פילטוס את ישוע והלקה אותו. החיילים שמו על ראשו עטרת שקלעו מקוצים, והלבישוהו גלימת ארגמן, ניגשו אליו ואמרו, שלום לך, מלך היהודים! שלום לך, מלך היהודים! וסתרו על פניו. שוב יצא פילטוס ואמר להם, ראו, אני מוציא אותו אליכם למען תדעו שאינני מוצא בו שום אשמה. יצא ישוע לבוש גלימת הארגמן ועל ראשו עטרת הקוצים. הנה האיש! אמר להם פילטוס. כשראו אותו ראשי הכהנים והמשרתים החלו צועקים, צלוב! צלוב! אמר להם פילטוס, קחו אתם וצלבו אותו, כי אני אינני מוצא בו אשמה. השיבו לו, תורה יש לנו, ועל פי התורה הוא חייב מיתה, כי עשה עצמו בן אלוהים. כששמע פילטוס את הדבר הזה, גבר פחדו. הוא נכנס שוב לבית הממשל ושאל את ישוע, מאין אתה? אך ישוע לא ענה לו. אמר לו פילטוס, אליי לא תדבר? האינך יודע שיש לי סמכות לשחרר אותך ויש לי סמכות לצלוב אותך? השיב לו ישוע, לא הייתה לך שום סמכות עליי לולא ניתן לך מלמעלה. לכן גדול יותר אבונו של המוסר אותי אליך. מרגע זה ניסה פילטוס לשחרר אותו, אלא שהנוכחים צעקו באומרם, אם תשחרר את זה, אינך ידיד הקיסר. כל העושה עצמו מלך מתקומם נגד הקיסר. כאשר שמע פילטוס את המילים האלה, הוציא את ישוע וישב על כס המשפט במקום מרוצף אבנים הנקרא גבתא. אותו יום היה ערב פסח, והשעה, השעה השישית בערב. אמר להם, הנה מלככם! החללו צעקו, קחו שם אותו! אמר להם פילטוס, האצלוב את מלככם? השיבו ראשי הכהנים, אין לנו מלך זולתי הקיסר. אז מסר אותו להם לצליבה. לקחו את ישוע, וכשהוא נושא את צלבו, יצא אל המקום הנקרא גולגולתה, כלומר מקום הגולגולת. שם צלבו אותו עם שניים אחרים, האחד מזה והשני מזה, וישוע ביניהם. פילטוס כתב שלט וקבע אותו על הצלב, וזה לשון הכתוב, ישוע מנצרת מלך היהודים. את הכתובת הזאת קראו יהודים רבים, כי מקום צליבתו של ישוע היה קרוב לעיר. וכתובה הייתה בעברית, ברומית וביוונית. אמרו ראשי הכהנים אל פילטוס, אל נא תכתוב מלך היהודים, אלא זה אמר אני מלך היהודים. השיב פילטוס, מה שכתבתי, כתבתי. החיילים שצלבו את ישוע לקחו את בגדיו וחילקום לארבעה חלקים, חלק אחד לכל חייל. הם לקחו גם את הכותונת, אלא שהיא הייתה ללא תפר, אריגה רצופה מלמעלה למטה. אמרו זה אל זה, אל נא נקרא אותה, אלא נפיל עליה גורל למי תהיה. זה היה כדי שיתקיים הכתוב, יחלקו בגדי להם ועל לבושי יפילו גורל. ואומנם כך עשו החיילים. על יד צלב ישוע עמדו אמו ואחות אמו, מרים אשת קלופה ומרים המגדלית. כשראה ישוע את אמו ואת התלמיד האהוב עליו עומד לידה, אמר לאמו, אישה, הנה בנך. לאחר מכן אמר לתלמיד, הנה אמך. מאותה שעה אסף אותה התלמיד לביתו.
ישוע ידע כי אתה כבר נשלם הכל. וכדי שיתקיים הכתוב, אמר, אני צמא. כלי מלא חומץ היה מונח שם. שמו ספוג רבוי חומץ על איזוב, והגישו אותו אל פיו. אחרי שקיבל את החומץ, אמר ישוע, נשלם. ובהרכינו ראשו, מסר את רוחו. מכיוון שאותו יום היה ערב שבת, ביקשו ראשי היהודים מפילטוס לצוות לשבור את שוקיהם של הנצלבים ולהסיר את הגופות כדי שלא תישארנה על הצלב בשבת, כי גדול היה אותו יום שבת. לפיכך באו החיילים ושברו את השוקיים של הראשון וגם של השני שנצלב איתו. כשבאו אל ישוע וראו שהוא כבר מת, לא שברו את שוקיו. אולם אחד החיילים דקר את צידו ברומח, ומיד יצאו דם ומים. זה שראה העיד, ועדותו נאמנה, והוא יודע שהוא מדבר אמת, למען תאמינו גם אתם. הדברים האלה הראו כדי שיתקיים הכתוב, ועצם לא תשברו בו. ועוד כתוב אחר אומר, והביטו אליו את אשר דקרו. אחרי כן בא יוסף איש רמתיים, שהיה תלמידו של ישוע בסתר מפחד ראשי היהודים, וביקש מפילטוס שיניח לו לקחת את גופת ישוע. פילטוס הרשה לו, והוא הלך ולקח את גופתו. בא גם נקדימון, זה שבראשונה בא אל ישוע בלילה, והוא נושא תערובת מור ואהולות כ-30 קילוגרם. הם לקחו את גופת ישוע ועטפו אותה בתחריכים עם הבצמים כמנהג הקבורה אצל היהודים. במקום שנצלב ישוע היה גן, ובגן קבר חדש שעוד לא הונח בו איש. שם הניחו את ישוע, כי ערב שבת היה ליהודים והקבר קרוב.